משמעותית מקבוצת הלא נשאים. ורצינו לדעת או לגלות האם יש לזה איזשהו קשר לאוכלוסייה המיקרוביאלית. אז אנחנו יודעים מי הם אותם חיידקים, אבל רצינו לבדוק מה אותם חיידקים יודעים לעשות. ובאמצעות שוב כלים ביואינפורמטיים, עשינו אנליזה כזאת וניסינו לבדוק האם יש קשר לזיהומים בזרם הדם. גם פה ראינו כמה דברים מעניינים. הראשון, עלייה משמעותית בשני המסלולים האלה שהם מסלולים של מטאבוליזם של קסנוביוטיקה וספציפית פירוק של אמינו בנזואט. שני המסלולים האלה גורמים לייצור מוגבר של קטכול שדווח בספרות ככזה שמעודד את הגידול ואת האלימות של חיידקים ממשפחת האנטרובקטריאציה. בנוסף, שלושת המסלולים האלה השתנו גם כן, היה לנו ירידה במטאבוליזם של היסטידין ועלייה במטאבוליזם של טריפטופן ויוביקווינונים למיניהם. דברים שידוע שהם גורמים לפגיעה או דיכוי של פעילות מערכת החיסון כלפי פתוגנים, ואולי המעניין ביותר, פוגעים בתאי האפיטל של המעי, דבר שמאפשר טרנסלוקציה של חיידקים מהמעיים לזרם הדם. וזה בהחלט יכול להסביר למה אנחנו רואים שכיחות גבוהה יותר של זיהומים בזרם הדם אצל אותם נשאי CRE. לסיכום, ראינו דיסביוזה של המיקרוביוטה בכל שלושת האלמנטים, התפשטות החיידק האלים, ירידה בשונות ועיבוד חיידקים מועילים, ראינו שינויים במסלולים המטאבוליים שכתוצאה מכך אנחנו חושבים גורמים לזיהומים גבוהים יותר בזרם הדם. איך אפשר לטפל באותה עמידות לאנטיביוטיקה באמצעות אותו מיקרוביום? אז ראינו שיש קורלציה בין נשאות לאנטיביוטיקה, לעמידות לאנטיביוטיקה לבין המערכת החיידקית, ואנחנו חושבים שאפשר יהיה אולי בהמשך לטפל באמצעות פרביוטיקה, שזה בעצם מזון שיעודד את החיידקים הטובים, למשל הברנסיאלה שראינו, פרוביוטיקה, שזה בעצם נטילה ישירה של אותם חיידקים, וכמובן השתלות פקליות שכבר הוכחו כיעילות בטיפולים בחיידקים עמידים אחרים, כמו למשל קלוסטרידים דיפיסים. אני רוצה להודות לפרופסור קשי המנחה שלי ולחברי המעבדה, למשתפי הפעולה שלנו בבית חולים רמב"ם ובבית ספר לרפואה, ותודה מיוחדת לדוקטור גידי ברגר ולמשפחת ליטן, ותודה לכולכם על ההקשבה.